שער הביטחון המבואר של הרב יגאל כהן, היום השישי. העושר שבידי האדם הוא פיקדון מאת הבורא. תועלת נוספת מביא הביטחון לעבודת השם, שהבוטח בהשם לא ימנע ממנו עושרו הרב מלבטוח בהשם. גם אם יש לו ממון רב, הוא אינו סומך עליו, והכסף שיש לו נחשב בעיניו כפיקדון שבעליו ציווה עליו להשתמש בו, בתנאים מסוימים ולמטרות מסוימות ולזמן קצוב. הוא מבין ומרגיש שהשם נתן לו להשתמש בו לצורך פרנסת בני ביתו, לעזרה לעניים וכן ליתומים ולאלמנות וכדומה. וגם שזהו רק לזמן קצוב. ועל כן, גם אם יחליט הבורא יתברך להשאיר אותו עשיר לאורך ימים ושנים, הוא לא יהיה כפוי טובה ויבעט במצוות הבורא יתברך. יהודי שמאמין בהשם אינו מזכיר כל הזמן לאנשים שהוא עזר להם וכמה הוא עשה עבורם. וכן בוודאי אינו מחכה ומבקש בתמורה שיודו לו וישבחו אותו על כך. הוא יודע שהכוח שיש לו והכסף הם מהשם יתברך. והוא זה שדואג להודות לבורא עולם ללא הרף על זה שהוא זכה להיות השליח שדרכו אלוקים עוזר לאנשים אחרים. ואם חלילה יפסיד את ממונו, המאמין באלוקים לא ידאג ולא יתאבל לרגע על חסרונו, מפני שהוא יודע שאלוקים לא יעזוב אותו וידאג לפרנסתו כל ימי חייו. גם הכסף שנפסד אינו שלו, אלא היה אצלו בתורת פיקדון מאת האלוקים. הוא מודה להשם יתברך שנלקח ממנו הפיקדון בדיוק כמו שהודע להשם יתברך כשהוא נתן לו את הפיקדון. ויהיה שמח בחלקו, ולעולם לא יקנה באף אדם בעולם ולא יצפה להפסד חברו ולא יחמוד את ממונם של אחרים. כמו שאמר שלמה המלך, חכם מכל אדם, צדיק אוכל לשובע נפשו. הבוטח בהשם אינו מוטרד כשחסרות לו מהנאות העולם הזה. תועלות נוספות וחשובות יש לבוטח בהשם יתברך בעולם הזה, והן מנוחת הלב מכל הדאגות שיש לבני האדם בכל העולם, כלומר הדאגות שמקננות בליבות בני האדם, מה יהיה עם הפרנסה שלהם, הבריאות, הזוגיות והילדים וכו'. הבוטח בהשם אינו דואג על אף אחת מהם, מפני שהוא יודע שהוא בידיים הכי טובות בעולם. ועוד שהבוטח בהשם חי בשלוות הנפש, ואינו מצטער כשנחסר לו משהו מהתאוות הגופניות שיש לו. וגם אינו מרגיש מסכן, כמו מי שאין לו אפשרות לגור בווילה ענקית שאינו מצטער כלל כי הוא יודע שזה לטובתו. וכן הבוטח בהשם מתברך בכך שהוא יושב בעולם הזה בהשקט ובבטחה ובשלווה, כמו שנאמר, ברוך הגבר אשר יבטח בהשם והיה השם יבטחו. כלומר, ברוך הגבר אשר לא לבד שיבטח בהשם, אלא גם והיה השם בבטחו. אם יבטח בהשם שיושיעהו בלא שום אמצעי כלל עד שהשם גם המבטח שלו, הוא זוכה להיות מבורך. ועל הבוטח בהשם נאמר, והיה כעץ שתול על מים, ועל יובל ישלח שורשיו, ולא יראה כי יבוא חום, ובשנת בצורת לא ידאג. כמו עץ שהוא שתול על מעיין של מים שאינו חש בחסרון המים, כי גם בשעה, בימי חום ובזמן בצורת שפזקו הגשמים מלרדת, הוא רווי מים מן המעיין. ככה בוטח בהשם, ושתול על פלגי מי השגחת הבורא. לעולם אינו דואג ומרגיש בחוסר כלשהו. כי גם כשבעולם יש מיתון וכדומה, הוא מחובר למקור השפע בעולם ואינו חסר דבר. פרנסתו של בעל הביטחון מזומנת לו במקום מגוריו. תועלת נוספת שיש לבוטח בהשם, שהוא במנוחת הנפש מנסיעות למקומות רחוקים כדי להשיג את מזונו, שהוא דבר שגורם לחלות את הגוף והנפש. הוא יודע שהשם יתברך יכול לפרנס אותו בביתו, ללא תרדות הנסיעות הארוכות שמעיפות את הגוף וגורמות לקצר את ימיו של האדם. כמו שנאמר, הנה בדרך כוחי קיצר ימיי. הוא מסופר על אחד מהצדיקים עובדי השם מהדורות הקודמים, שהיה פרוש מכל ענייני העולם הזה. בתחילת דרכו בעבודת השם הלך לארץ רחוקה לצורך פרנסתו להביא טרף לביתו, ופגש שם אדם מעובדי עבודה זרה. אמר לו הצדיק, כמה טיפשים אתם וחסרי הבנה, שאתם מאמינים בפסל שהוא ברא את העולם. אמר לו, הגוי עובד על הכוכבים, ואתה? את מי אתה עובד ומאמין בו שברא את העולם? השיב לו הצדיק, אני מאמין בבורא עולם שברא את העולם יש מאין, והוא כל יכול ואין שום כוח בעולם בלעדיו, והוא היחיד שזן ומפרנס את כל החיים שעל פני האדמה, ואין כמוהו. אמר לו הגוי, אם דבריך נכונים בהתנהגותך, אתה סותר את דבריך. שאלו היהודי, במה? השיב לו הגוי, אילו האמת הייתה כפי שאמרת, בורא העולם הכל יכול היה מפרנס אותך בעירך, בדיוק כפי שהוא מפרנס אותך כאן. ולא היית צריך לנדוד למרחקים כדי להביא טרף לביתך. שתק הצדיק ולא היה לו מענה על דברי הגוי, וקיבל את דבריו והבין שהוא צודק.
ושב לעירו וקיבל על עצמו שמאז לא יצא ממקומו לצורך פרנסתו, אלא יסמוך על השם יתברך שישלח לו מזונו עד למקומו. בעל הביטחון אינו בוחר לפרנסתו במלאכה קשה. ועוד מתועלת הביטחון של הבוטח בהשם יש מנוחת הנפש והגוף מעבודות קשות ומכל מלאכה מתישה את הגוף. ואינו עובד לעולם בעבודות שהוא אינו אוהב לעסוק בהם, אלא עובד בעבודה המתאימה לכוח שאלוקים חנן אותו בטבע שלו. וגם אינו להוט להיות קרוב לפוליטיקאים ולמלכות, מפני שנימוסי המלכות קשים מאוד לשמירה, וזהו דבר שדורש מהאדם למאמץ גדול ולהתנהגות מאוד מיוחדת. ולפעמים הקרבה למלכות מעמידה את האדם בסכנה מצד אנשי המלוכה או אחרים שירצו לגנוב אותו ולהרע לו. הבוטח בהשם יתברך בוחר בשביל עצמו את המקצוע המתאים לו ביותר שייתן לגופו מנוחה. וגם במסחר הוא תמיד נוהג ביושר והגינות וקונה לעצמו שם טוב. וכמובן מקצוע שאינו טרוד בו אלא שייתן לו את האפשרות שיהיה לו פנאי שיוכל ללמוד תורה בנחת ולקיים את מצוות הבורא יתברך. וכל זה מגיע לבוטח בהשם מפני האמונה שלו, שהמקצוע והעבודה שהוא בוחר לעצמו אינו מוסיף או גורע מהכסף שהוא יקבל, אלא הכל בא רק מכוח גזירת הבורא יתברך. כמו שנאמר, כי לא ממוצא וממערב ולא ממדבר הרים, כי אלוקים שופט זה ישפיל וזה ירים. ואומרים חז"ל במדרש, כל מקום שמוזכר במקראות הרים, היינו הרים כמשמעם, חוץ מפסוק זה שהוא מלשון התרוממות, כלומר שאין אדם מתרומם ומתעשר על ידי מסחרו בארצות רחוקות הנמצאות במזרח או במערב, אלא או על ידי שישוטט במדבריות. החושב שזוהי הדרך להתעשר, הקדוש ברוך הוא נוטל ממנו את עושרו ועל ידי זה גורם להשפלתו, ונותנו לאחר ועל ידי זה מרוממו ומעשירו, והכל ביושר ובמשפט. וכך אמר דוד, בנאות דשא ירביצני, על מי מנוחות ינעלני. הקדוש ברוך הוא חפץ שיראיו יבחרו לפרנסתם אמצעי שיוכלו לחיות עמו במנוחה ובשלווה, והשם יתברך יעזרם וישלים את צורכיהם.